שלום לכולם, כאן אורי ואני חזרתי אליכם בפרק השני של סקייוורס. טוב, אני שוב באינסיין מוד, אני שוב מצלם לבד. אני רוצה קצת להתרגל גם לסולו, למה זה הולך לראות לרוב הסדרה, לפעמים גם אני אצלם עם עומר שוב. עכשיו הוא במדפק, עכשיו הוא במדפק, מצלם סדרה מה שווה. תביאו לו לייק סאב, ערוץ שווה לצפייה. טוב, אז לרוב, לפעמים אני אצלם איתו, ואולי אפילו יצלם, שנינו נצלם ביחד. טוב, אז יאללה, בוא נתחיל. טוב. עדיין, כמו שאתם רואים, לא עסקתי קיט, אני עושה את ההגרלות שלי רק איתכם. אני משחק בזה גם לפעמים, לא צירקתי ממש. טוב, אז יאללה, בוא נתחיל. זו תיבה של ארמור, אבל אולי חסר לי ארמור אחד, מה זה? טוב, זה לא דברים טובים. ניקח פה שיקויים, זה לבה, סטייק, ורק 8 בלוקים כנראה. אף אחד לא שם לב. מהר, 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 מהר. אוקיי, עכשיו בשביל לא לקחת סיכון, יש לנו שיקוי אחד של מהירות, ניקח אותו ונקפוץ. כמעט נפלתי. גולדן אפלס, שים את זה במקום זה. מצטער, גם נראה לי מצית אם אפשר להדליק פה, בוא נבדוק. כן, אפשר. מה? למה אני אוכל את זה? בוא, לך. מה? לך. כן, לך. יש לי שיקוי ספיד. טוב, אז בוא נתחיל שוב. שיקויים הייתי טוב על נשק. נובר. טוב, נראה לי שקודם כל נפרוץ למישהו מהר. בבקשה שיצא פה בלוקים, בבקשה. לא יצא פה בלוקים. אז כנראה שאני צריך להתחיל לאט. אוקיי, בלוקים זה כבר טוב, אני יכול לחדור לאמצע. מהר פשוט, ושלא יהיה חסר לי אולי להרוג לפני זה כמה אנשים. אוקיי, זהו. בוא נתחיל. יש פה עוד אני לא יודע מה יש פה. לא הייתי הרבה. אף אחד לא שם לב אליי. אין פה כלום? אין שום טבע? טוב. זה כנראה מחובר לאמצע. זה מחכה רק לי. ימלא. טוב. מחכה רק לפתיחתי. גולדן אפלס. בוא נאכל אחד למקרה שיצוץ מישהו. אוקיי. סליים בול. קנוקבק. טוב, צריך אבל להתכונן לכל אחד. מה? לא! כפי שאתם רואים, אני צלתי פה די נוב. טוב, אז אני מצטער באמת שאני לא... אז שיחקנו בזה גם בפרק שעבר במפה הזאת. אני מצטער שאני לא הכי טוב, למה? אני רגיל, כפי שאמרתי, יותר לטים, ושתראו שאני ואומן נצלם, יהיה לנו הרבה ניצחונות. ייקח לי כמה פרקים, כמו שאמרתי, להסתדר אם ראיתם את פרק אחד, אבל בסדר. זה רגע, אוקיי, כל הדברים. יש פה הטבע? לא, לקחתי את כל הטבעות, אני פשוט לא זוכר. כן, זה נראה לי דברים של כל הטבעות. לא, זה לא המטיל, זה לא נראה לי. אבל או שלא יצאתי פוקסיונר או שלא שמתי לב לטבע. זאת לקחתי. אוקיי, לקחתי הכל.
מצטער, אני שוכח הרבה. פיקקס, מה אני צריך פיקקס? נראה פה כמה חצים יש לנו. לך! מה? מה? איך הוא הוריד לי כל כך הרבה בבור? אתם ראיתם את זה? לא, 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 לא. בוא נחכה שהוא לא יראה. טוב, כנראה שהוא שם לב. רגע, בוא נדאג פה שלא יוכלו לראות בי. יפה. אוקיי, גם פה. אני הייתי שמח עכשיו לאנדר פרל. מישהו? טוב, אז כנראה שנשים בלוק ונראה אם מישהו שם לב. רגע. טוב, כפי שאתם רואים, הייתי אמור לעשות זה מהר. לך! היי. יש לו דרך. יש לו בואו. כדי שיהיה קצת צל. לא פגעתי. אבל, מקווה שהוא לא שם... לא, הוא לא שם לב. נשאר רק 3 שחקנים. מה? לא, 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 זה... אני לא מאמין, זה בטח שאמור ב5 הפרקים הראשונים. אבל... יאללה, אז עוד מעט. אני אתחיל עוד מעט להיות קצת פרו יותר, כפי שאמרתי, ואני אמשיך לחפור על זה כדי שלא תחשבו שאני סתם נובר. זה נכון. לא נכון. בכלל נכון. טוב, אז אני מסוגל יותר. אני לא אומר שאני פרו, אבל אני מסוגל יותר. ואתם בטח רוצים לצפות בפרו, זה מצטער, זה ייקח לי די הרבה זמן, אבל אני מקווה אפילו בשבילכם להפוך להיות פרו. אני אנסה ואני אעלה עוד המון סדרות. למה זה, אני אעשה כיף בסרטונים שלי, ואני בשום אופן לא אעלה משהו כמו ששמעתם פרק קודם שאני לא רוצה. לא, זה... מה? לא, מה קרה פה? אתם ראיתם את זה? טוב, בגלל שזה היה קצר עוד זאת פרק... אבל אתם ראיתם את זה? אני לא מאמין שזה קרה. זה היה כנראה לאג, אני פשוט לא הבנתי מה קרה שם. ולא, אין לי האקים. מה קרה שם? טוב, לא הרבה שריונים, ואפשר להיות טבעה אחת. זה תמיד מפחיד ליפול פה, למרות שזה בלתי אפשרי אם אתה לא רואה בלוק, אני חושב. כן, זה בלתי... אבל הם צריכים נראה לי לתקן. למה זה די מפחיד? או שזה המטרה, או שיסדרו. אבל כמובן שאין לי כוח להיכנס לאתר שלהם והכל, אז נשאר עם הקצת מפחיד. מה? אאוץ', מנייק. מה אתה... תראה להם פה כדורי שד. בוא נראה אם הוא רואה. לא. נעשה ככה כדי קצת לחסוך. פה הוא ננסה לצלוב. גם לא קודם כל את החצים. טוב, אז כנראה שלא כבר כדי להשתמש בזה. קצת קשה לצאת לי מהמקום עכשיו. אני לא בדיוק... נו מה, זה כל החיים שלך? לנסות להרוג אותי?
אני כבר נראה לי אבנה לי פה מדרגות מרוב הפעמים שאני נופל. היי, הנה, מדרגות, נוחות לגמרי. כן, ועכשיו תירה בי ואני אפול, אאוץ'. טוב, נגמר לי הרי... אוקיי. הוא לא פה? אוקיי. פשוט נעלם פה. מה? אוקיי, בוא נראה. זה יש פה סולם. חשבתי שזה סתם נפילה. מה? טוב, אני מצטער על זה שלא היה פרק טוב. ונתראה בפעם הבאה. כמו שאמרתי, כנראה אני מבטיח לכם שפרק הבא אני אצלם עם עומר, אני אנסה לתפוס אותו. טוב, אז אנחנו נתראה בפרק הבא. ביי. אל תשכחו לייק, סובסקרייב, וגם לדארקנס גיימינג אייל, ערוץ מלך. בסדר? עומר הגבר. מכיר אותו תמיד. ביי.